דוגמה קלאסית לדברים שנתנו להם אישור שנשמר ואציל. נתנו לזה אישור, חלונות קטנים ואדמה אטומה, פשוט כמו אטם שם את כל האדמה בבטון. מי שעושה חלונות קטנים, אז הוא ישתמש במזגן, הוא ישתמש בתאורה. נזק, בנייה מגבילה שפשוט מכריחה מצב עגום. ניתן לראות שבבנייה בעבר היו משאירים חלקות אדמה, ואז כל מה שהיה חסר זה רק מודעות שאנשים ידעו שהם צריכים גם לשתול עצים. אבל בבנייה החדשה הם ממש לא התחשבו בתחום הזה, והם פשוט מאוד הפכו את החלקות אדמה לדברים שמשתמשים בהם בתור חניות. ולדברים כאלה העירייה נתנה אישור ברמינה. אחוז האדמה הפורה במקומות כאלה שואף לאפס, וזה ממש עצוב. אם סך הלחויות שאמורות להתרבות לגדי העננים מתמעטים, לדוגמה מהסיבות שהצגנו כאן, אז בר מינן נוצר אקלים חם וחסר משקעים, כמו שחווינו ב-50 שנה האחרונות התחממות כללית לא נעימה והרסנית. לכן, בואו נתעורר על עצמנו ונתחיל שינוי חיובי, וכמה שיותר מהר, כי פשוט חייבים שינוי כאן ועכשיו. צורות התחתות